לפעמים אני עוצם את העיניים וחושב לי מה יקרה לי אם אני אלך בדרך שונה, כי משהו לא נראה לי, קשה לי להתמודד בלי עזרה, כי המקום שלי הוא לא פה איפה שאני, אפילו בלילות הכי חשוכים אפשר לראות כוכבים בהירים, ולפעמים אפשר לשמוע אותם מדברים. לרוב אני לא מבין אבל היום הצלחתי משום מה. הם כיוונו אותי חזרה מאיפה שאני בא, כדי לחזור ולהחזיר טובה למי שהחזרתי, לקחת את ולהמשיך מאיפה שהפסקתי. וזה מצחיק שאנשים חושבים שהם יודעים הכל, מספיק להתבונן בשמיים לראות כמה גדול העולם שלך, וכמה הבחירות שלך הם תכלס לא עצמך. קם בבוקר ושוב שם את אותה מסכה, ואם שאלתם מה הסיבה שאני מספר את זה בשיר, זאת העובדה שתכלס אין לי באמת למי להסביר, אבל נראה לי שהבנתם, אם לא אז לא באמת הקשבתם. לפעמים אני עומד מול המראה ומדבר לעצמי וגם עונה, כי אין עוד מישהו אחר שיודע איך ספר את הסיפור שכבר שכחתי, על המקומות והשבילים שבהם צעדתי. ומוזר לחשוב שאין דרכים חלופיות ליהנות, שאין כמה נתיבים נכונים לחיות, כי וואלה איך אפשר לראות מהי הדרך הנכונה? כל כך הרבה בחירות לבחור וכל כך חוסר הבנה על החיים, והם רומזים שאתה פשוט תמים, שבן אדם כל כך רעב לזה הכל נראה טעים, ושוב אתה לא מבין את הבדיחה, כולם צוחקים ורק אתה עומד על הבמה ומחייך חיוך מזויף, עושה מה שהלב רוצה, בראש מרגיש טורף. איך אומרים שאין דבר העומד בפני הרצון, אבל יש לי רשימה של דברים שעוצרים אותו, וקל לחשוב שחוץ ממך אף אחד לא חוזר אחורה. מרוב צביעות של אנשים אתה מרגיש אפור, מה לחלום שבחרת בשביל הנכון לחיים, לשקר לעצמך שניסית יותר מדי פעמים, ותכלס מרוב מחשבות אתה לא חושב, מרוב מחסום כתיבה אתה לוקח חטא וכותב, מרוב חלומות בהקיץ אתה כבר לא נרדם, מרוב טמטום של אנשים אתה מרגיש חכם.